היום אנחנו מתחילים בסדרת שיעורונים קצרצרים שעסקו בהגדה של פסח. כל יום נעביר שיעור קצר, בין דקה-שניים, שעוסק באיזשהו עניין בהגדה. השיעור היום הוא שיעור פותח לעניין ההגדה. למה לנו בכלל ההגדה של פסח? ולמה קוראים לה הגדה שבאמת מדובר על דברים שקרו באמת? זה לא דברים שמספרים סיפורים, זה לא כמו למשל אנחנו שומעים איזה סיפור אגדה, שדבר שמלמד אותנו איזשהו מוסר. זה דבר שלא היה באמת, אבל שלומדים ממנו עניינים. פה האגדה שלנו של פסח זה דברים שהיו באמת, זה סיפורים שקורו טעמנו, דברים שקרו עמנו באלפי שנים אחורה, ואיתם אנחנו חיים ואיתם אנחנו מתקדמים עד היום. אז למה אז קוראים לזה אגדה? לא כמו סיפור המעשייה שממנו אמורים ללמוד מוסר השכל, אלא מלשון להגיד, לומר, לדבר. כל העניין של ליל הסדר, פסח, אגב, אפשר גם לומר על פסח, שזה פסח, פה מדבר, פסח. וכל העניין של ליל הסדר הוא באמת העניין של והגעת לבנך. העניין של לדבר ולהעלות את העניינים שמועלים בהגדה. לכן צריך ללמוד ולקרוא את הטקסט בליל הסדר, על פי הסדר של הטקסט, לא פחות ולא יותר, ואם אפשר להוסיף, זה רק טוב. כמו אותו מעשה מפורסם, שישבו בבני ברק וסיפרו עד הבוקר. הרי הם לא קראו את הטקסט עד הבוקר, אלא הרחיבו אותו. יש עניין להרחיב את הטקסט. ומה שאני אעשה בשיעורים האלה, אני אנסה קצת לתת קצת טעם ועניינים לכל עניין ועניין. למה הוא נמצא כך, למה אומרים אותו בצורה הזו, ובעזרת השם נרחיב בעניינים. אז באמת, כמו שאמרתי, השיעור הראשון הוא בנושא ההגדה, והחשיבות היא להגיד, לומר. וחשיבות הדיבור היא חשיבות מאוד מאוד חשובה. לכן היא כוללת את כולם. כולנו צריכים להשתתף בהגדה, וההגדה היא בצורת שואל ועונה. למה היא שואל ועונה? כדי שכולם יגידו, כולם ידברו, כולם ישמעו את הכל, כי הכל הוא דבר פנימי. הכל הוא דבר שבא מהשם יתברך, ואנחנו משתמשים ביכולת המיוחדת שלנו להוציא קולות שהם דיבורים, שהם שיחה, לשוחח אחד עם השני, בשונה מבעלי חיים למשל, שמדברים בקולות שהם יבבות. זה לא בדיוק קולות רגילים, זה השמעת קולות, השמעת יבבות. אנחנו משמיעים דיבורים שהם דיבורים שכליים, זה ההבדל בין בני האדם לבין בעלי החיים. וההגדה של פסח יש לה כלל מאוד מאוד חשוב שזה הנושא הראשון שנלמד אותו, שהיא מתחילה בגנות ומסיימת בשבח. למה מתחילים בגנות ומסיימים בשבח? למה לא מתחילים בשבח? שההגדה תספר רק טוב, מההתחלה טוב ועד הסוף. ובגנות של מי אנחנו מספרים? אז הגנות שמדובר בה היא בגנות אבותינו. ואנחנו מסיימים בשבח אבותינו. למה גנות? כי קודם כל, כשאנחנו מספרים את סיפור חיינו, אנחנו מספרים את האמת. לא מנסים לייפות אותה בצורה שהיא לא הייתה. ויש כלל חשוב בעבודה שלנו, כבני אדם, שנקרא תשובה. שאנחנו יכולים לתקן את המעשים שלנו. לכן אנחנו מסיימים בגנות, שאבותינו באמת היו עבדים במצרים. הם הגיעו למצב של שפלות מאוד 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 גדולה. שפלות היו במ"ט שערי טומאה. אבל הם גם הגיעו למ"ט ולנון שערי טהרה, וקיבלו תורה במתן תורה. זאת אומרת, אדם יכול להגיע למקום מאוד ירוד, אבל תמיד הוא צריך לזכור שמפה הוא יכול גם לעלות ולהגיע למקום מאוד מאוד גבוה. וזה לקח חשוב לכל אחד מאיתנו. גם אם אנחנו מגיעים למקום לא טוב, הסתכסכנו עם מישהו, רבנו עם מישהו, תמיד ניתן לתקן. תמיד ניתן לחזור למצב הקודם שלנו, למצב הראשון של בריאה אלוקית שנבראה ביום השישי, ולהיות קרובים אל השם יתברך, על ידי זה שאנחנו מתקנים את היחס בין אדם לחברו. וזה בסיס ההגדה. בסיס ההגדה זה
היינו בגנות, היינו במקום לא טוב, אבל בסוף סיימנו במקום טוב. ולכן ההגדה מסתיימת בשיר, בפסוקים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. אנחנו מקווים לעוד יותר טוב. לעוד יותר טוב, להגיע לטוב המושלם, הטוב האלוקי, שהוא בניין בית המקדש. למה אנחנו מקווים? כי היינו כבר בגנות, הגענו לשבח, אנחנו יכולים לקוות להרבה יותר טוב.